שלום לכולם, היום אני מצלם ואומר לכם איך, כאילו, אני משחק במיינקראפט. כן, הנה המשחקן שלי. יאללה, נשחק. בינתיים עוד נעשה לא, יאללה בוא נמשיך. יאללה יאללה כבר טוב, אני אחזור לכם כשהוא כאילו יתחיל. אוקיי, חזרתי. הנה. בוא ניכנס לעולם שלי. אוקיי. אני פה בעולם שלי. אוקיי. הסקין שלי. אוקיי. מצטער מאוד אם שומעים את העכבר שלי ואת המקלדת שלי, אבל תצטרכו להתמודד. שנייה. עכשיו נראה לי ששמעו אותי יותר טוב. כן. אז נאמר לכם משהו שלא הרוב יודעים, אבל לא הרוב יודעים לעשות את זה, אבל לא זה, לא כזה. זה כזה. לא, זה לא בגרסה הזאת. פשוט צריך לעשות ככה, ככה, ככה. תשמעו את זה? לא, זה לא בגרסה הזאת, בגרסה אחרת. טוב. אני אראה לכם שקט. שקט, טוב. הנה הארון גולם שלי. הנה פה אני פוצצתי בתים. כן. זה הקלטת ניסיון רק. כן, אני מקווה שאני אצליח לרנדר את זה ממש מלא FPS. שלפחות זה 1080. 3, 4, 5 של HD. אם לא מצליח אז בסדר. טוב, בוא נתחיל. 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 5, טה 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 טה. טוב, כמה בלוקים גובה? 2, 3, 4, 5. טוב, אז 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 3, 4. מצטערים, אני מקליט בלאגים, אבל כן, מצטערים זה מקליט לי בלאגים. כן, זאת רק הקלטת ניסיון, אל תשכחו. עשיתי כבר הקלטת ניסיון, אבל היא הייתה של הכל, עכשיו היא של הלאגים, ואחרי זה תהיה הקלטת ניסיון של ה-HD. כן. טוב, אז בעצם יש לו כאן שתי בלוקים. טוב, אוקיי. מי שלא מבין עדיין, אני מעתיק את הזה שלהם. כן, מעתיק להם את העיצוב.
להעתיק להם את הבית. יש להם בית יפה. יש לי פה. אוקיי, זה מציב אותי בבעיה. שוב. אז כאילו זאת הרצפה, אז תלוי מכאן 2 בלוקים, אז כאן. אוקיי. סלש טיים סט. טיים סט. סט. די. הנה, ככה. הנה. אז ככה, אופס. יפה. עכשיו אנחנו ניקח כזה. מה זה ככה? ניקח אוק עוד ונשים כאן וכאן וכאן וכאן. זה ככה. ככה, ככה. בבקשה. הנה. הנה לכם. טה-דה-דה-דה-דה. אוקיי. מה אני אעשה? אני צריך להקליט רק 10 דקות, אז... יאללה ביי. נראה לי שזה רק 10 דקות. טוב, זה כל... רק עם רכבת ההרים שלי. שבחזור יש משהו שבאמת קורה במציאות. שכשאתם עולים על רכבת הרים. חבר שלי יודע מה היא, כי הראיתי לו את הרכבת בסקייפ. שאתם צריכים ועכשיו חוזרים, ועכשיו יקרה משהו שבאמת קורה באמיתי. אני אכנס. בום. זה מה שקורה. אוקיי, אז זה היה כל היום. החלטת ניסיון, אל תשכחו. אז אם לא שומעים טוב, תגידו, לקומנד. וזה ערוץ חדש, אתם יודעים. צריך טיפה תמיכה, סאבסקרייב.